מנחם יעקובוביץ', יושב ראש חברת נטפרוטק שעוסקת בפיתוח פלטפורמות לשיווק באינטרנט. מדוע אתה מקדם העסקת נכים בצורה כל כך נחרצת? אני מקדם ומפלה טובה בעצם העסקה של נכים בעקבות הניסיון הקשה או המסובך שהיה לי כשהייתי שכיר. בעצם אני בהיסטוריה שלי מצאתי עבודה ראשונה אחרי שנה של ניסיונות שונים להשיג עבודה. ובעקבות זאת גם, בעקבות העבודה, השילוב שלי במטה מאבק הנכים, אני מגלה שהרבה מאוד נכים קשה להם להשיג עבודה, וברגע שהקמתי את החברה הבנתי שאני חייב לנסות לעזור לאנשים עם מוגבלויות להתקבל לעבודה. החשיבות שאתה רואה בהעסקה של נכים עבור הנכה? אני חושב שאני בתור מעסיק נכה דוגל מאוד חזק שנכים צריכים לעזור לנכים. אם לא אנחנו נעזור אחד לשני, אז מי יעזור? ואנחנו יודעים שבעצם כיום למדינה אין פתרונות יעילים ואין שום תמריצים אמיתיים להעסקה של נכים. למשל אני כמעסיק גיליתי שבעצם אין שום דחיפה או קידום או הטבה למעסיק נכה. מה כן היית מצפה לראות? איזה תמריצים? הייתי מצפה לראות קצת כמו שקיים בעולם הנאור בעצם, בארצות הברית, באירופה, כאשר יש תוכניות שמאפשרות לאנשים עם מוגבלויות להקים עסקים בצורה יותר קלה. העולם הנאור כבר גילה שבעצם קל יותר לדחוף אנשים עם מוגבלויות להיות עצמאי מאשר לנסות לשכנע עסקים לקבל נכים כשכיר. ואז כאשר נכה מקים עסק עצמאי, הוא בצורה יותר קלה יעסיק נכים. תדבר קצת על מה שנטפרוטק עושה? לנטפרוטק כבר יש ניסיון רב ב-11 שנים האחרונות. העסקנו הרבה מאוד נכים, ובעצם ההוכחה לניצחון של הדברים האלה, זאת אומרת, עברו אצלנו המון נכים שהגיעו כמובטלים, קיבלו ניסיון של מספר שנים, ובעצם הצליחו אז, כאשר יש להם את הניסיון, את הביטחון, את כל מה שצריך מבחינה טכנולוגית, מבחינת ביטחון עצמי, מצאו לעצמם מקומות עבודה עם שכר הרבה יותר גדול, השתלבו במקומות עבודה רגילים, וזה בעצם מוכיח שבעצם צריך לתת לאנשים מוגבלויות את הצ'אנס. בתחום עיסוק כמו של נטפרוטק, בהייטק, יש יותר מקום להעסקה של נכים מאשר מה שקורה היום? כן, אני חושב שאנחנו בתחום שבעצם חברת נטפרוטק שמפתחת פלטפורמות לסביבת האינטרנט, זהו תחום שמאוד מתאים לאנשים עם מוגבלויות. העבודה היא עבודה ממחשב, ובעצם אנחנו חושבים קדימה, אנחנו בונים מספר קורסים לאנשים עם מוגבלויות לניהול חנויות באינטרנט, לניהול שיווק באינטרנט, שבעצם אלה מקצועות שיהיו, לפי הערכה שלי, מאוד נדרשים בשנים הקרובות, עם התפתחות הגדולה יותר של כל נושא המכירות באינטרנט. בעצם מהניסיון שצברתי בעצם בחברת נטפרוטק ומהניסיון שצברתי במטה מאבק הנכים, אנחנו עושים מאמץ גדול להקים מרכז ליזמים נכים. לתת איזושהי חממה לנכים שרוצים להיות יזמים, להתגבר על כל הבירוקרטיות שקיימות היום. ואני יכול, מניסיוני, יש הרבה בירוקרטיות.
אדם עם מוגבלות, הסיכוי שלו לקבל מקרן הון סיכון איזשהו תקציב הוא קרוב לאפס. מניסיון אחרון שהיה לי, הקרנות החדשות שהמדינה הקימה לסיוע לעסקים, גם הם הסיכוי לקבל מהם איזשהו סיוע קרוב לאפס. אתה מקבל תירוצים מתירוצים שונים, אבל בעצם אני גיליתי מאותה חברה שעסקה בניסיון לקבל איזשהו תקציב מקרן כזאת, שבעצם התשובה השלילית שקיבלנו היא על סמך זה שאני בכיסא. וזה בעצם מאותה סיבה שגם בבנקים אדם עם מוגבלות יקבל אשראי בתנאים קשים יותר.